משה רבנו היה בוער לקדוש ברוך הוא, היה בקרבת אלוקים, משה רבנו בנבואה של זה הדבר, אספקלריה מהירה, זאת אומרת, הוא כל הזמן נוכח מול אלוקים, הוא כל הזמן רואה, מרגיש, חש, שהוא לא יכול להבין מציאות אחרת. וכשאתה פוגש את העולם הזה, ואתה פוגש אנשים, אתה יכול בטעות לשרוף אותם, כי אתה בא עם האמת המוחלטת האלוקית, שהיא כל כך אצלך ברורה וחדה, ואתה איש של דין. כשמשה רבנו רואה יהודי, מצרי, מכה איש עברי, בום, הורג אותו. כשהוא רואה את בנות יתרו באות לבור, והוא רואה עוול מוסרי שם, שדוחקים אותם, ויקום משה ויושיען. משה רבנו לא יכול להשלים עם עוול, הוא איש אמת. הוא יורד עם לוחות הברית, הוא רואה את בני ישראל עושים עגל, בום, הוא משליך את הלוחות. הוא לא יכול להבין מישהו ש... הוא לא יכול להבין מה זה משבר, הוא לא יכול להבין מורכבות, כי הוא חי בתודעה מאוד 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 גבוהה, משה רבנו. מצד שני, להיות ליד בן אדם כמו משה רבנו, אתה כל הזמן צמוד אליו, אתה מרגיש קרבת אלוקים מאוד מאוד גדולה. לעומתו, אהרון הכהן היה איש של אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבה לתורה, ביטוי של אהבה, של איש של שלום, שמותר לשנות בפני השלום, איש שיודע להוריד את האורות לתוך הכלים. אם משה רבנו הוא הביטוי של האור, אז אהרון הכהן הוא הביטוי של הכלי. וכלי זה כל אחד ואחד לפי דרכו. המדרש אומר דבר מדהים על משה ואהרון. כתוב, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. מה ההבדל בין טוב לנעים, שואל המדרש. לכאורה, טוב ונעים זה אותו דבר. אז הוא אומר דבר נפלא, שטוב ונעים הם שתי הפכים גמורים. מה ההבדל בין טוב ונעים? אני אמשיל את זה למשל, אדם שרוצה עכשיו לעשות דיאטה, כי הרופא אומר לו שזה מה שזה טוב לו. זה טוב, אבל זה לא כל כך נעים, הוא יתרגל לאכול דברים מסוימים, פתאום הוא צריך עכשיו להתחיל לשנות את אורח החיים שלו, הוא צריך להתחיל לעשות כושר ולקום מוקדם, ולא לאכול את זה ולא לאכול, זה טוב. זה נעים? זה לא נעים. אדם שאוהב לעשן, זה נעים לו? זה מאוד נעים, אבל זה לא טוב. אדם שאוהב לשתות קולה, זה נעים, אבל זה לא טוב. בעצם הטוב והנעים הם שני הפכים גמורים. מה שטוב זה לא נעים, ומה שנעים הרבה פעמים זה טוב. משה רבנו מסמל את הטוב, את האמת. האמת היא טובה, אבל היא הרבה פעמים לא נעימה. אהרון הכהן מסמל את הנעימות, את הערבות, את הידידות, את המתיקות, אבל הרבה פעמים הדברים הנעימים הם גם מסוכנים. מה קרה לאהרון הכהן? כשהוא היה בלי משה רבנו, משה רבנו עולה להר להביא את התורה, אהרון הכהן לא עומד בלחץ העם, והוא בונה את העגל. אז הוא היה איש נעים. אבל כשאהרון לא נמצא לידו, אז מידת הטוב לא מחדדת את הנעימות. זאת אומרת, אומר המדרש, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. שימו לב, הרבה פעמים אנשי הטוב ואנשי הנעימות לא מסתדרים בעולם הזה ביחד. כי הם שני הפכים, איש החסד ואיש הגבורה, הדין והאמת, אז דורש המדרש על הפסוק בתהילים, על משה ואהרון, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. חסד זה אהרון הכהן, אמת זה משה רבנו. החסד והאמת נפגשו, הצדק והשלום, הצדק זה מידת משה רבנו, איש הצדק, והשלום זה מידתו של אהרון, נשקו. איפה יש מפגש בין משה לאהרון, ונשיקה, חיבור ביניהם, בפרשת שמות, כשמשה רבנו הולך, חוזר למצרים, הקדוש ברוך הוא אומר לאהרון הכהן ללכת, כתוב שם, ויפגשהו באר האלוהים, וישק לו. יש שם מפגש, ויש נשיקה, וחיבור, והחסד, הצדק והשלום, עד ההוא דכתיב חסד, באמת נפגש הוא צדק ושלום נשקו. אז משה רבנו ביום המיוחד הזה, אפשר להתחבר למידת האמת, והצדק של משה רבנו, ביטא בעולם הזה, האמת האלוקית, הצדק ומושיען של ישראל, אז יהי רצון שזכותו של משה רבנו תגן בעדינו, ככה אי אפשר בלי לפתוח ככה בדבר תורה על משה רבנו. אבל אהרון ביקש ממני כמה ניגונים לכבוד שבת קודש. אז כיוון שהמיקרופון שלכם מחובר,
אבל מנותק, אז כל אחד בביתו יצטרף לשירה שלנו. כמה ניגונים של רב שלמה מוכר לי בה. בום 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 בדדדדדדד da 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 da
לחיים. האמת שהנושא של השיעור שאהרון ביקש ממני זה על פורים והמלך, אז אני רציתי לעשות סיבור הזה על פורים והמלך, בלי שחושב את זה של הרב פור. ננסה בקצרה לדבר על פורים, איך מנצחים את המלך? ומה המלך? מה אכפת להמלך מעם ישראל? למה הוא פגש אותנו ישר ביציאת מצרים? עדיין לא היינו עם, לא היה לנו ארץ, לא היה לנו ממלכה. לא איימנו עליו. מה כל כך מפריע לעמלק בעם ישראל, עד שהוא מזנב בנו, נכשלים, עייף, יגע, רפידים. עם ישראל במקום של חולשה, ועמלק בא ונלחם בנו. מה הפרענו לעמלק? דומה, אפשר קצת להמשיל את זה להיום, מה אנחנו מפריעים לאיראנים? אין לנו גבול משותף. אנחנו לא מאיימים עליהם, רחוקים 5,000 קילומטר, מה כל כך מפריע להם שהם רוצים להשמיד את עם ישראל? אז אמנם זה טענות אחרות, אבל ננסה קצת לגוע בעמלקיות. בערב קוק יש לו שתי פסקאות יפות בעולת ראייה, אחת היא קבלית גמורה, וכנראה ערב קוק בפורים, ככה כל מילה של עולם שלם, של הרב שרקי באור נפלא על זה, ועוד כמה רבנים, שלקחו את התורת פורים הזאת של הרב קוק, על מגילה ועל מגליה ועל חזיר ועל גמל ועל שח דינים ומיתו, כל מיני דברים קבלים שכתובים שם, לא שאני מבין אותם, אבל זה תורה אחת של הרב קוק, ותורה שנייה זה התורה קצת שננסה קצת ללמוד אותה ביחד, מתאים מאוד גם לפרשת זכור, שאנחנו נקרא השבת, את הזכור אשר עשה לך עמלק. יש פסוק אחד, לפני מלחמת המלך בפרשת בשלח, שעם ישראל אומרים, היש השם בקרבנו עם עין. הם שואלים, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו או לא? מיד אחר כך ויבוא המלך. מה זה היש השם בקרבנו עם עין, שואל הרב קוק. מה רק, קריאתם סוף. הרגע היה קריאתם סוף. 10 מכות, ראיתם את כל מצרים טובים. מה ש... ניסים נפלאים. היש השם בקרבנו עם עין? הרב קוק אומר שברור שעם ישראל שיש השם בקרבנו, ברור. הוא ראה את זה, הכל לפניהם ראו, הם ראו ניסים שאף לא חלמו ואף אומה לא חלמה. יש השם בקרבנו, במילה אחת זה, האם בגוף שלנו, בגוף הישראלי, יש השם. המלאק אומר לעם ישראל, הגוף שלכם נכשל. הראש זה מקום המשכן של הנשמה. הראש, השכל, הראש היהודי הוא קדוש. אבל הגוף הוא כמו כל גוף. הוא עברי, הוא יצרי, הוא פראי, הוא אליסטי, הוא מלא בתאוות. בדומה לעשיו, שהראש של עשיו נכנס לתוך מערת המכפלה. אבל הגוף של עשיו הוא... מחוץ למערת המכפלה, הגוף של עשיו, הוא תמה. הגוף הזה לא יכול להיכנס למערת המכפלה, זה גוף של נחש, זה גוף של תאוות, זה גוף של יצרים, זה גוף של הליתן עינה מן האדום האדום הזה. תן לחיות כמו שאני רוצה, כי אצל עשיו, שעמלק הוא בעצם מהמשפחה של עשיו, הוא הנכד שלו, הבן של אליפז, אצל עשיו אין דבר כזה תיקון גוף.
ועם ישראל, עיקר הקריאה שלו בעולם, זה שיש השם בקרבנו, בקרב הגוף שלנו. המלחמה עם עמלק, שבעצם מלחמת נצח, שעמלק זה בעצם גם תרבות, תרבות המערב, שאומרת לחיות כמו שאני רוצה לחיות, היא לא מאמינה במושג שנקרא קדושת הגוף. בא הרב קוק ואומר, הניצחון של עמלק נעשה בפורים. דווקא בפורים, הוא כותב כאן, זה יום חול, זה יום של רשות, זה יום של קליפת נוגה. הוא מחלק את עולם את העולם הרוחני לשלושה ממדים. יש את עולם הקודש, יש את עולם הרשות, שנקרא קליפת נוגה, ויש את עולם הטומאה. עולם הקודש זה עולם השכל, עולם הנשמה. עולם הטומאה, עולם הקליפה, זה עמלק. עולם הרשות, בלשון הרב קוק, קליפת נוגה, הוא יכול להיות או קליפה או נוגה. זה תלוי בעבודה שלנו, והגוף הישראלי נקרא קליפת נוגה, כי הוא תחום הרשות. ואנחנו באים לעמלק עם בקבוק יין, ואומרים לו, היין מסלק את הנשמה, היין מסלק את הדעת, היין מסלק את הנשמה ממקום משכן השכל, ונשאר רק הגוף. וכשהגוף הישראלי בלי נשמה, אנחנו אומרים לעמלק ביום חול, משתה, יין, ברמה של עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, יש רק גוף, תראה איך אנחנו מנצחים אותך. הוא כותב, ידענו מדברי חכמים אמיתיים שערת פורים גדולה למעוד, וקדושה גדולה מהירה בו בעולם. זו קדושה שמראה שגם הגוף הישראלי קדוש, מלשון הרב קוק, רבים מעמי הארץ מתייהדים. עמי הארץ זה ביטוי של ארציות, של חומר, מתייהדים. יש לנו כוח בפורים לייהד את עמי הארץ, כי נפל פחד היהודים עליהם, ובלשון הרב קוק, והנה ההערה הנמשכת בראש הזה, קצת קדושת הגוף הישראלי. בפורים, אפשר לומר, זה אפילו במובן מסוים יותר גבוה מפסח. כי בפסח יצאנו ממצרים. בפורים אנחנו מוצאים את המצרים מתוכנו. אנחנו מתארים את הגוף. מכוח מה? שואל הרב קוק, מאיזה כוח כזה, כוח מיוחד יש בפורים שמקדש או שמתאר את הגוף הישראלי? הוא מדבר פה בפסקה הזאת, תקראו אותה בשבת, בעולת ראייה, בעמוד תפמם. בשבועות זה חג מתן תורה. לא קיבלנו את התורה, אלא הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, ויש הבדל בין חג נתינת התורה לבין חג קבלת התורה. בו' בסיוון עם ישראל יוצא ממצרים, בהוציאך את עם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה, אנחנו מגיעים להר סיני, והקדוש ברוך הוא נותן תורה. עם ישראל קיבלו את התורה מצד הנשמה, אבל לא מצד הגוף. מצד הגוף זה כפה למר כגיגית. לרגע התבטלה זוהמת הנחש, חזרה, בום, עשינו את העגל. לקח 1,000 ומשהו שנים, בימי מרדכי ואיסתר, לשון חזר, הדור קיבלו הבימי אחשוורוש, קיבלנו את התורה. קבל את התורה, זה לא מצד הנשמה, כי הנשמה כל הזמן מקבלת. מצד הגוף. הסכמנו לקבל את התורה מאהבה. מכוח הדבר הזה שקיבלנו תורה, בלשון הרב קוק, קיימו וקיבלו את התורה ברצון. מה שהיה מקודם, מודר הביתה, וזה האונס להקים לגופים, כשקיבלנו את התורה בהר סיני, היה איזה צד של אונס לגוף, כי הנפשות נהנות מאור העליון, וזה רצונם. אבל הגופים עוד לא נתקנו לגמרי. כבד עליהם עול התורה, על הגוף שלנו היה כבד. אמנם בתקופת המן שחל אפה נפשם וכו'. וכאשר היה שם אל ישוע, נפדה גופם מהכוחות הרעים. המלאק אומר, אי אפשר לפדות את הגוף מהכוח הרע. ואנחנו אומרים, אפשר. בפורים אנחנו לוקחים בקבוק,
אנחנו לוקחים יין עד רמה מאוד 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 גבוהה של ארור, זה לא ידע בלהבדיל בין ארור אמן לברוך מרדכי. ומכוח זה אנחנו אומרים לאמן, בוא תראה עכשיו, כשאנחנו עם גוף, תראה כמה קודש, כמה קודש יש בגוף הקדוש שלנו. חול שמותר בעשיית מלאכה, זה יום מאוד חולין, החציו, חציו לכם, חציו להשם שהתחיל ביום כיפור, מסתיים בפורים רק בחציו לכם, רק קדושת הגוף, ועל ידי כך אנחנו זוכים להחריט, להחריט את קליפת ה... אני רוצה לסיים איתכם באיזה ניגון מאוד מאוד יפה, שמאוד מתחבר גם למזמור של יום השבת, אומר הרי הקדוש, מזמור שיר ליום השבת, ראשי תיבות למשה, שמשה רב כל ערב שבת, שמח במתנת חלקו, יש בזה כמה כיוונים לעניין הזה של משה רבנו, אז הסוף של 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 הפיוט של הפרק בתהילים של מזמור של יום השבת מדבר על צדיק התמר יפרח, שזה גם סופי תיבות קורח וגם קשור למשה רבנו, אבל זה בהזדמנות אחרת. אז אני רוצה להזמין אתכם להצטרף לצדיק התמר, נסיים בהשם הלך גאות לבש. צדיק התמר יפרח, תרפו ביחד. קרב בוא נזגה, תדליקו את המיקרופונים, בבית אדוני בחצור אלוהינו יפריחו, עוד ינוגו בסיבה
תדליקו את המיקרופוני, נה נה נה, היי נה נה. שלום לכל אנשי בארות יצחק, שבת שלום לכל עם ישראל, שבת שלום, שמח, צורות טובות, שבת שלום, פורים שמח, תודה רבה, יישר כוח, פורים שמח, שבת שלום, ברוכים תהיו, שנזכה לפגישת פורים באמת, ברוכים תהיו, תודה רבה. ברוכים תהיו, שבת שלום, הרב ירון, שבת שלום לכולם, כל טוב. בשורות טובות.